בשנים האחרונות ענף הדשא הסינתטי עבר מהפכה. שיטות הייצור של הדשא הסינתטי השתכללו, ואיתן גם המראה של המוצרים. אם בעבר דשא סינתטי היה מיוצר בצבעים ירוקים פלסטיים, שממש לא נראים טבעי, כיום היצרנים המובילים בתעשייה הצליחו לייצר סוגים של דשא סינתטי עם צבעים מגוונים שמצליחים לדמות את הדבר האמיתי. מכיוון שבטבע יש מספר רב של זנים, כמו דרבן ואלטורו, גם בתעשייה החלו לייצר מגוון רחב של דגמים וסוגים שמדמים את הזנים הטבעיים. כשניגשים לבחור דשא סינתטי, מומלץ לבחור בדגמים שמשלבים בתוכם מספר צבעים. השילובים השונים של הצבעים יקנו לדשא מראה טבעי יותר, כמצוי בטבע. בנוסף, חשוב לבדוק שהדשא הסינתטי מיוצר במפעלים המחויבים לבקרת איכות בינלאומית, ושהוא עבר את כל הליכי הייצור הדרושים, מעכבי בעירה למניעת אסון בעת מגע באש, מגן UV שיבטיח את עמידות הצבע מול השמש, ותקן היא רעילות המבטיח כי הדשא לא מכיל חומרים אסורים. אנו תמיד ממליצים לבחור דשא סינתטי רק לאחר שראיתם אותו מותקן בתנאי שטח אמיתיים. זו הסיבה שיצרנו בשבילכם תצוגה מרהיבה עם כל הדגמים השונים במחסני החברה. למידע נוסף, כנסו לאתר הבית שלנו בכתובת dash.co.il. לתיאום הגעה לתצוגה, חייגו 077-21-531. נשמח לעמוד לשירותכם.